ויש את הילדים האלה, החברים האלה, הם נפגשים, הם מתחבקים, משלימים. לא אלוהקי, מוליקקי. כמו שהעם ישראל הוקיר טובה לאהרון על זה שהוא עושה את המעשה של להיות שלום ורודף שלום, כמה שאנחנו צריכים להגיד תודה לכל הרבנים שהשפיעו בנו ותמכו בנו במהלך השנה, בין אם זה במסיבות, בין אם זה באכפתיות, בין אם זה בהשקעה, ואנחנו צריכים להודות להם בראש ובראשונה. אני רוצה להודות קודם כל למנהלת שנתנה לנו הכל ונתנה לנו תוכניות המנהלת הזאת. ואני רוצה להודות גם בעיקר הרב דוב שתמיד היה נותן לנו והיה אכפתי ומסור, סבלני. איך אני אעשה כפיים אבל? המורים המקצועיים, כל המסירות שהם נתנו לנו במהלך השנה, הרב נתי, הרב צבי, הרב דוב, יש אפליקציה של כפיים. וכל שאר הרבנים, ואני רוצה להודות בעיקר הרב שמואל. על כל הטיולים, על כל הפעילויות שהוא עשה לנו, על כל הסבלנות שהוא נתן לנו. ויהי רצון שכמו שהשנה הזאת עברה עלינו כל כך פורחת וגם על הקולה. כך יהיה לנו גם שנה הבאה. הופה!